Wendy, darling. Gerti ulai yain? אני רק ילדה. קום אולי? לא, רב תודות. סיפרו לי שברחת מהבית. אני... אף פעם לא חשבתי על זה ככה. אבל אני מניחה שכן. פשוט נפלא. ההורים שלי רצו שאתבגר. התבגרות היא תהליך כל כך מעצבן. מלא במחשבות. ובביצונים. דברים היו פשוטים יותר כשהייתי קטנה. ואז הבלגן מתחיל. הרגשות באים. בן בר מזל כל כך שאין לו אותם. או לא. הוא לעולם לא יאהב. זה חלק בלתי נפרד מהקיום שלו. סיגריה? די, די. זה לא חייב להיות ככה. מה, אף פעם לא חשבת להיות פיראטית, חמודה? ובכן, פעם חשבתי לקרוא לעצמי... ג'יל מקצצת הראשים. איזה שם מעולה! כך יקראו לכם, תצטרפי אליי! מה היו החובות שלי? אתה לא מצפה שאגנוב מאנשים? אולי את... במקרה... מספרת סיפורים? והם כולם חיו באושר ואושר עד עצם היום הזה. ברבו! ברביסימו! אני אוכל לחשוב קצת על ההצעה לפני שאתן לך תשובה. ללא ספק. כמובן, זו חובתך. הבחורים שלי ייקחו אותך למקום שבו הם מצאו אותך. איש מאיתנו לא יעקוב אחרייך. אני נשבע לך. האובססיה החדשה שלי. את. למי אכפת מפיטר פן? מי שם עליו? מה אמא הייתה חושבת על זה שנהייתי פיראטית? תשמרי על קשר.